טוב, בוקר טוב, לי קוראים אריק פינקלשטיין, אני מהמרכז הרפואי תל אביב. תעביר את איסי לשולחן ההוא. סליחה? סליחה, נו. אני מתנצל, עמית. טוב, תודה רבה לאוניד על הדיבייט היפה באמת. לי יש דיסקלוז'ר, מה שנקרא גילוי נאות, אני יועץ של כמה חברות, אבל הגילוי הנאות האמיתי שלי זה שאני תו אדיקט, וחשוב מזה כמה מחבריי הטובים הם כירורגים. טוב, אנחנו מדברים על הגבר הזה שהוא בן 75, אין לו שום היסטוריה רפואית, הוא בעצם איש בריא לחלוטין, הוא בא עם קוצר נשימה, עם סיבר אורטיק סטנוזיס, כמו שאתם רואים, וה-STS שלו הוא 2, יכולתי לכתוב גם 1, זה לא רלוונטי לצורך הדיון, הוא very low risk patient. והשאלה היא מה נעשה איתו, should we tavi him, or should we surgerize on him? אז על מה אני הולך לדבר? אני הולך קצת לתת את הדאטה שיש לנו היום, אני הולך להיות עורך הדין של השטן, במקרה הזה זה אתה, לאוניד. מה אומרים לנו הגיידליינס, ואיך אני מסתכל על הגיידליינס. אז מה אנחנו יודעים? אז מה אנחנו יודעים, באים בעצם מה-randomized control trials, מה-registries ומה-small observational studies. וזה תודה לעמית סגב, שהראה לי, למרות שכולנו יודעים, שטאבי זה באמת אחד הנושאים הנלמדים ביותר בהיסטוריה של הרפואה. ו-no offense, באמת לא מתוך כוונה רעה, אבל עד ימי הטאבי, surgical AVR, היה אחד הנושאים הפחות נלמדים בצורה עמוקה בהיסטוריה של הקרדיו-וסקולר מדיסין, והעובדה היא שלא היה אפילו גיידליין אחד שהתבסס על level of evidence A, תבדקו את זה, אני מדבר על AVR. עד כדי כך, הדגשתי פה דוגמה אחת למשל, שה-AVR מומלץ בחולים אסימפטומטיים עם mildly reduced LV function שנמצא בגיידליינס, זה מסתמך בין היתר על הפייפר הזה של אוטו בסירקוליישן, רק שתבינו, האנד פוינט היה event free survival, שה-event free survival, ה-event היה surgical AVR. אז בואו אני אלמד אותך, לאוניד, מה זה דאטה. בטאבי, עד סוף 2017, גויסו מעל 15,000 חולים בפרוספקטיב סטאדיז. רק בפרטנר סטאדיז גויסו מעל 9,000 חולים, ומהפרטנר בלבד פורסמו עד היום 100 פייפרס ב-23 עיתונים. אני לא יודע אם אתה מבין על מה אני מדבר, זאת אומרת, אתה בוודאי מבין, אבל שתבין שברשימה של העיתונים הזאת, הכי נמוך, איפה הוא? AGC, הוא לא ב-Q1 אצלנו, וזה עם אימפקט פקטור כמו העיתון הכי חשוב שלכם. עכשיו, אני לא אומר את זה מתוך השתחצנות, אבל שתבין שעומק הדאטה הוא מטורף. עכשיו, זה התחיל בארבעת הפייפרס האלה בניו אינגלנד, אתה זוכר אותם היטב, בפרטנר 1, שהראה absolute risk reduction של 24% לעומת חולים בטיפול שמרני. אז אתה אומר לי, מה אני מבלבל את המוח עכשיו על חולים בהיי ריסק, אנחנו מדברים הרי על לא ריסק, הסיבה היא זו, ואתה הראית את זה. 50% מהחולים, לפני שהתחיל הטאבי, לא טופלו בכלל. אני מראה לך את זה לא כפרט היסטורי, אני מראה את זה בשביל שתבין שגם היום, חלק מאוד גדול מהחולים לא מטופלים, למרות שיש כבר טאבי, רק מהסיבה של הדיבייט שלנו היום, שזה חולים שהם לא ריסק, ואומרים להם נו על טאבי, והם לא הולכים לניתוח בדיוק כמו אותה סיבה של ה-50% האלה שלא רצו ניתוח. אז התוצאות היו ידועות, זה היה non-inferior לסרג'רי, ואז בא ההייריס של קורוולב, גם הוא בניו אנגלנד, הוא כבר הראה סופריוריטי מסוים על סרג'רי, ואז בא האינטרמידיט ריסק. והאינטרמידיט ריסק פורסם בניו אנגלנד של הפרטנר 2, ובלנסט, והוא הראה סופריוריטי בטרנספמורל אפרוץ' של סטרוק ומורטליטי,
ואז בא הסורטאבי. והסורטאבי גם הוא פורסם בניו אנגלנד, והוא הראה סופריוריטי גם בסייפטי של הסטרוק ומורטליטי, גם בהמודינמיקס עם שטח מסתם של מעל 2.1 או 2.2 לעומת 1.7 בסרג'רי, גרדיאנט שהוא חד ספרתי לעומת גבוה יותר, גם ה-6 minute walk בהרבה אחרי חודש וגם לאחר שנה, ובקווליטי אוף לייף בחצי השנה הראשונה. אז מה היה לנו? אז היה לנו יתרונות בסרג'רי של פחות וסקולר קומפליקיישן ופחות ליק, והיה לנו בכל הרשימה הארוכה הזאת של מורטליטי, סטרוק, אקיוט קידני אינזרי, בלידינג, אטריה פיבריליישן, שטח מסתם, קווליטי אוף לייף וכולי וכולי. אבל עדיין לא השתכנענו שתו יותר טוב. אז באו ה-New Guidelines שקיימים היום סוף סוף, שבעצם הכנילו לנו באינטרמידיית ובהיי את ההתלבטות לגבי סרג'רי או טאבי, ובמקביל גם הגיידליינס האירופאים, אותו דבר. וגם הכניסו שם סעיפים קטנים, בין היתר, שמישהו מעל גיל 75 צריך לעשות פייבורינג לטאבי. אז ככה זה נראה היום, וזה מה שאנחנו רוצים. ואז בא חבר טוב שלי, קוראים לו ניקולו פיאצה, ודפק את השקופית המטומטמת הזאת, שגם אתה וגם אני מראים אותה. למה היא מטומטמת? משום שהיא לימדה שבגביע הקדוש הזה, מה שאנחנו אוהבים עליו זה לא פיצ'יפקט, זה 70% מהחולים. זה המון. אז מה אנחנו יודעים בעצם על low-risk patients? אז זה התחיל כמובן ב-Notion Trial, שהיה הסטאדי של הצפונבונים האלה, הבלונדינים מהצפון, הנורווגים, השוודים, הדנים, והוא לקח חולים מעל גיל 70 עם לואו ריסק, והשווה אותם 142 לעומת 134 לכירורגיה. הנושן הראה סופריוריטי לטאבי מבחינת סייפטי. הוא הראה אותו הדבר שאנחנו כבר יודעים, שבהמודינמיקה שתרמסתם אחרי טאבי יותר גדול, הגרדיאנט יותר נמוך, וכל הרשימה הארוכה הזאת היה יתרון לטאבי. גם בתמותה, גם בשוק, גם בקידני אינג'ורי וכולי וכולי, אני לא אחזור על זה. מבחינה קלינית, ה-New York Heart Association Class לאורך זמן היה זהה בין טאבי לבין סרג'רי. ואז בא קורדו טמבורינו, הוא מנהל את הצינטורים בקטניה, אחד המרכזים החזקים בעולם היום בטאבי. הוא עשה את הרג'יסטרי שלו, והוא היה חוצפן כזה שלקח מתחילת הדרך אנשים עם לואו ריסק. והוא הראה את התמותה לשלוש שנים שהייתה שונה מכל מה שהכרנו, והוא השווה את זה לסרג'רי אחרי שנה ואחרי חמש שנים, ומה שהוא ראה שפרט לפייסמקר אימפלנטיישן, כל השאר לא היה הבדין מאיזשהו טרנד לטובת הטאבי, ועם דברים משמעותיים, פחות דימומים, פחות אקיוט קידני אינג'רי ופחות פרפור. אבל אז בא רוני וקסמן, שכולנו מכירים אותו, והוא עשה את הפרוספקטיב סטאדי השני, הראשון האמיתי. אתה אומר היסטוריקל, ההיסטוריקל הזה זה החולים שנותחו באותה תקופה, בשנתיים האחרונות, בוושינגטון הארט אינסטיטיוט. כך שזה נכון, זה לא רנדומייז, זה לא בליינדד, זה כולי, אבל זה הכי שווה ערך שניתן, כולם עם סיכון נמוך. וזה היה הקורט, והתוצאות היו מאוד יפות. זאת אומרת, החולים היו מאוד דומים, היה טרנד קטן שהוא חסר משמעות, פחות EF, ויותר חולים עם פריפרל וסקולר דיזיז בחולי הטאבי. התוצאות המדהימות, אגב, גם לסרג'רי. אבל היה אפס מורטליטי ואפס סטרוק, ושיעור דימומים נמוך משמעותית יותר בטאבי, וסקולר קומפליקיישן גבוה יותר בטאבי, וכמובן משך אשפוז של יומיים לעומת שישה ימים. אני מראה את השקופית הזאת בשביל שתראה לעומת עבודות קודמות, שבהם יש שימוש במסתמים מהדור הישן יותר, התוצאות הן באמת דרמטיות, כולל אגב פייסמקר אימפלנטיישן של 5%. אז תן לי להיות עכשיו הדבילס האדבוקט. אז מה אנחנו אומרים? מה עם ה-common prejudice about TAVI? אז אני ידעתי מראש, נשבע לך באמא שלי, לא ראיתי את המצגת שלך. אבל PVL, פייסמקר דיורביליטי, ולא דברת על קוסט. יש פה אנשים, ראיתי את חנה תמיר, יש פה חבר'ה מהקופות.
אז לגבי PVL, נכון, התחלנו עם המספרים המטורפים האלה, היום אנחנו כבר הרבה יותר פה, והאמת היא שאם אנחנו הולכים לדור החדש, מהדור הישן, אז אלה היו המספרים בקורוולב, אלה היו המספרים שירדו לאזור השישה באבולות R, ובפרו, שבו אנחנו משתמשים היום ב-100% מהחולים של הסלף-אקספנדבל, אין פארה-ולבולרלי כשהוא יותר ממיילד, וגם המיילד הולך ויורד תקף תראה את המספרים. זה המספרים של הפרו עכשיו בעולם. ה-PVL הוא בעצם 0% במודרט ומעלה, המיילד ירד ל-12%. זה אמיתי, אתה מוזמן אליי למרכז, יש לנו את הדייטאבייס, אני לא רציתי להראות את זה פה, כלא כחלק מהישראלי כולו. מה לגבי הדיורביליטי? אז תראו, הזמן קודם כל המשיך ללכת, ויש מעקב של הפרטנר לאורך זמן, אין הבדל בין זה לסרג'רי. בנושן, אין הבדל ביניהם לסרג'רי לאורך זמן, גם לא מבחינה הימודינמית, זאת אומרת, שטח המסתם, הגרדיאנט, נשארו אותו הדבר. ואז קמו שלושת האיגודים האלה, האיפאסי, ה-European Society of Cardiology, וה-European Society of Cardiothoracic Surgery, ועשו גיידליין חדשים לדיורביליטי של מסתם. ופה כשבדקו, ובדקו את מה שהם מגדירים כ-moderate structural valve deterioration לעומת סיביר, במעקב של הנושן, ההרס של המסתם הכירורגי היה מהיר יותר ובשכיחות גבוהה יותר. העבודה של רודריגז, אגב, הוא שלכם, מג'אק, הראתה שנכון, מה שאנחנו רואים כ-structural deterioration קליני שמגיע לניתוח, זה מספרים נמוכים. אבל כשבודקים את זה במושגים שהיום אנחנו רוצים לבדוק, כמו ב-CT או ב-TE, המספרים הם הרבה הרבה יותר גבוהים. ה-structural drug, valve deterioration של המסתם הכירורגי יורד בשטח שלו, עולה בגרדיאנט שלו, ב-30% מהמקרים, ברמה הקלינית, רק ב-6%. וזה גם נכון בעבודה של הלל אנחלניבוב, שבדקה את זה בחולי טאבי, שוב, המספרים אחרי 8 שנים הם מזעריים כשאנחנו מדברים ברמה הקלינית. אבל יותר חשוב זה מה אנחנו יודעים בעצם מהחיים שלנו. וזה הפייפר של דני דביר עם רן קורנובסקי, שבנו את הרג'יסטרי העולמי של הוולב-אין-וולב. ואנחנו יודעים את זה מהחיים שלנו. הפיק של הזמן אחרי כירורגיה שמגיע לוולב-אין-וולב, אחרי הרס המסתם, זה איפשהו בין 8 ל-9 שנים. וזה בעבודה של אורי לנדס יחד איתנו, עם כולנו, בישראל, בין 6 ל-10 שנים. אלה רוב המסתמים שמגיעים לפייליר. ואז באו החדשות הרעות האלה, של רג' מקר, יחד עם לאר סוננטרג, שפרסמו בניו אינגלנד את הטרומבוזיס של המסתם, יעני דיורביליטי. עכשיו, תסתכל טוב על הכותרת של הפייפר. קוראים לזה Possible Subclinical Leaflet Thrombosis. Possible Subclinical Leaflet Thrombosis, וזה הפך בניו יורק טיימס, בכל העיתונים, לכותרות ענק של ולב טרומבוזיס בחולי טאבי. עכשיו נכון, איך הם מצאו את זה? הם לקחו את הפורטיקו, ומצאו שב-CT 4D, ב-40% מצאו שיש attenuated motion. במסתמים האחרים בשיעור הרבה יותר נמוך, ואגב גם ב-7% מהמסתמים הכירורגיים. אז אלה היו חדשות רעות, כולנו נרעשנו. באו החדשות הטובות, שראו שמבין החולים האלה, אתם רואים, יש פה את העלה הזה שהוא פחות זז, בגלל שיש לו טרומבוס, 100% מהחולים שקיבלו אנטיקואגולנטים, 100% מהחולים זה חלף לחלוטין. ב-LRT, אותו הדבר, לקחו זרוע שעשו להם 4D, לא היה אפילו בחולה אחד קליניקל הלט. היה אחוז של חולים שראו התאבות של המסתם. וזה עושה לי דז'ה-וו, אתה יודע למה זה עושה לי דז'ה-וו? כי כולכם זוכרים את הפייפר הזה בסירקוליישן כשהתחלנו את הטאבי, אני הראיתי את זה בדיבייט שעשיתי מול גידי סער, אז לפני 8 שנים. והפייפר הזה ראה שזה מישהו, כמו שהיום עשו 4D, CT למסתמים, אז עשו MRI לראות נגעים חדשים במוח. וראו שבחולי טאבי היה 80 עד 86% נגעים חדשים, ואך ורק 50% בחולים שקיבלו סרג'רי. וכולנו נרעשנו, אבל כל השאר היסטוריה, כי במציאות שיעור הסטרוק אחרי טאבי היה נמוך יותר בכל סטאדי שלא תסתכלו. אז אנחנו מדברים על דיורביליטי, אז בואו נהיה הוגנים.
מה הדיורביליטי שאתה מצפה מבן אדם בן 75 שאתה משתיל לו מסטם? ה-life expectancy שלו הוא 13 שנה. אז ממה אנחנו מפחדים? שבעוד 10 שנים נצטרך לשים לו ולב עם ולב, תווי בתוך תווי? זה הרבה יותר קל אגב טכנית מאשר תווי חדש. וזה בגיל 85 אם עובר לי לאו ריסק. שכחתי, permanent pacemaker. אז זה הולך ויורד אגב. וזה באמת הולך ויורד, ועם הדור החדש, בעבודה של רון וקסמן, זה כבר 5%, ללא שום הבדל מהכירורגיה, ובעבודה של טורדו טמבורינו, זה 8.5% לעומת 7%, ללא משמעות סטטיסטית, אבל נשארנו עם העלות. אנחנו מהאגודה למתן בסתר. כמה זה עולה לנו? אז בואו תראה, ואני מאוד מבקש שמי ש... קשור עכשיו לגורמים המממנים, שבאמת יקשיב לזה. זה עבודה, אגב, שנבחנה ונתבקשה על ידי ה-FDA ועל ידי משרד הבריאות האמריקאי. ואני במיוחד מראה את התוצאות של הסאפיין, שהוא המסתם היקר שעליו אנחנו רבים אם אפשר או אי אפשר להשתיל אותו. אז תסתכלו. ישבו את זה ב-XT, אני מדבר על הפרטנר הישן, XT, שאנחנו לא משתמשים בו בכלל, לסרג'רי. זמן הפעולה כמובן היה קצר בהרבה, length of stay, משך האשפוז, קצר בהרבה, ICCU stay קצר בהרבה, וכו' וכו'. העלות של הפרוצדורה כמובן הרבה יותר יקרה, כי המסתם יותר יקר, מאז ואילך בעצם הפער הולך וקטן, עדיין האשפוז יקר יותר. אבל בחצי שנה שלאחר מכן, העלות של מי שעבר ניתוח יקרה הרבה יותר. יותר סיבוכים, יותר חוזר לבית חולים, שיקום יותר ארוך וכו' וכו'. בסופו של דבר, איפה הפער? הפער אחרי שנתיים הוא לטובת תווי. אבל זה עוד עם ה-XT. מה קרה עם ה-S3? אנחנו השתפרנו, הצעצוע שלנו השתפר, הכל נהיה יותר קל. אז משך הפעולה כמובן ירד עוד פלאים, משך האשפוז ירד פלאים, ב-ICCU זה ירד פלאים, לא ICCU זה ירד פלאים, וגם פייסמקר ירדו. ואז מה קיבלנו? המסתם עצמו הרבה יותר יקר, כל מה שאחריו כבר מתחיל להיות יותר זול. ובסופו של דבר, הפעולה עצמה כבר במשך האשפוז יותר זולה, אחרי חצי שנה עוד יותר זולה, ואז חסכנו בעצם בארצות הברית $15,000 על כל חולה שמושתל לו תווי, מהצעצוע היקר. ואיך הם סיכמו את זה? ואני מדבר על משרד הבריאות האמריקאי. Both Sapien XT ו-Sapien 3 demonstrated outcomes that were more favorable with TAVI, cost saving $10,000 לחולה. Over lifetime horizon, TAVI was projected to be economically dominant strategy. ובעצם, for patients with severe AS, similar to those enrolled in partner 2A and S3I, TAVR should be the preferred strategy based on both clinical and economical considerations. אבל נשארנו עם הגיידליינס, ואלה הגיידליינס, ואני חייב להדגיש לך את זה, ליאוניד, כי אתה הראית שוב ושוב את הסורטאבי. ואני מזדרז. אז הסורטאבי מתבסס על הפייפר הזה. הגיילנד מתבססים על הפייפר הזה. זה הסורטאבי. אני הייתי חלק ממנו אגב. תקשיב, אנחנו התחלנו ב-2012, הגיוס התחיל פה, רץ, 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 ורק פה קיבלנו את האבולוט R, שהיום אנחנו כבר לא משתמשים בו, הוא כבר הזקן. וה-86% מהחולים קיבלו את הקורבל ההיסטוריה הישן, והפרי-רקוויזיט היה לאופרטור שיהיה לו 40 מקרים של ניסיון בתאווי. אלה התוצאות, ואז המשיכו מה שלא פורסם, הסורטאווי continued access. אלה התוצאות של ההתחלה, אלה ההמשך, ואלה כבר של הדור החדש. אתה לא קורא את זה בניו אנגלנד, זה לא חלק מהפייפר, וזה גם לא חלק מהגיידליינס. אז אלה התוצאות, אני ארוץ על זה מהר, אבל היה כבר ב-continued access אפס מורטליטי, זה הפרו, עם אפס PVL משמעותי וכו' וכו' ומספרי הפייסמייקרס. אבל אתה עדיין קורא את זה בניו אנגלנד, גם אני, והם עדיין חלק מהגיידליינס. וזה משום שהגיידליינס נכתבים ומפורסמים על ידי ארגונים בינלאומיים כמו ה-ESC, ה-ACC, הם בדרך כלל על ידי מתנדבים שמכסים את כל הנושא,
הגיידלנס נורא ארוכים, ובזמן שהם מתפרסמים, הם too conservative והם out of date. אז מה הגיידלנס שלי? האם אני חושב ש... או במילים אחרות, למי אני לא אשתיל מסתם? אני חושב שאני לא אשתיל מסתם לאיש צעיר שיש לו בייקספיד האורטיק ולב מכל רשימת הסיבות האלה, וזה למרות שבניגוד לדור הישן, בדור החדש התוצאות הן כבר מאוד יפות, מאוד דומות לטריקספיד. אני עדיין חושב שזה מחלה אחרת. אני חושב שלחולי עם האורטיק סטנוזיס עם הגוש קלציום הזה, שכבר הראיתי את זה אין ספור פעמים, שהגוש קלציום הזה נשאר פה גם כשאני מנפח את זה, וגם כשאני משתיל את המסתם, הוא נשאר שם ולא קורה לו כלום, אני צריך להתפלל כדי שהתוצאה תצא יפה כמו זה, ואם אני לא מתפלל מספיק חזק, אז עם הקלציום הזה, אני יכול לגמור עם ה-PVL הזה. ולכן אני חושב שחולה עם קלציום כזה צריך ללכת לניתוח. אני חושב שחולה עם גוש קלציום כזה, כמו גברת ארדיטי, שאודי ניסה לשכנע אותי שתלך לניתוח, לא שמעתי בקולו, וזה מה שאני עשיתי לה. היא הייתה צריכה ללכת לניתוח. ואנחנו כולנו צריכים לחכות לפרטנר 3, אוטוטו, ב-ACC הקרוב במרץ, שיראה לנו ה-low risk, ובמקביל את אותו סטאדי של ה-self-expandable, שיראה לנו את זה. אז האם אני חושב שתמיד צריך לחולים מבוגרים עם low risk לעשות תאווי? ממש לא. אני חושב שיש שורה של מקרים שבהם צריך סרג'רי, כמו חולים שבהם אני יודע לצפות שיהיה להם PVL, חולים עם בייקספיד ולב צעירים, אלה עם האנולוס המאוד גדול, אלה עם הקורונרים הקרובים, אלה עם הריסק הגבוה ואלה שאני באמת חושב שאנטומיקל סיוטביליטי תהיה יותר לטובה לסרג'רי. ולכולם יש עוד מקום. אבל אני חושב שצריך שאם אנחנו מדברים על הארטים, זה לא יהיה הארטים שאנחנו מדברים עליו היום. זה יהיה מעורבות של הרבה אנשים שיעשו דיון ענייני, נטול פניות, נטול אינטרסים, שכולם יחשבו על באמת מה טוב לפעולה הזאת. ורק אחד חסר פה. ומי שחסר פה זה החולה. ואני אומר את זה משום שבעבודה הזאת בדקו מה החולה רוצה, אז הוא רוצה בעיקר להישאר independent ובעיקר להמשיך לעשות פעולות שהוא מסוגל לעשות. לא אם יש לו PVL או אין לו PVL, לא אם יש לו את זה או אין לו את זה. וככה נראה חולה 24 שעות אחרי סרג'רי. אנחנו יודעים, וככה הוא נראה אחרי תאווי. אני מסיים אחרי מה שמייקל מק אמר שהוא גדול הכירורגים האמריקאים, אתם ראים את התמונה הזאת, כאשר שתי פרוצדורות שוות, אז זו שפחות אינבזיבית, היא זו שמנצחת. ואני מסיים בעצה, ליאוניד. עצה באמת מעומק ליבי. זה מה שאומר ארגון הבריאות האמריקאי. תקשיב, בעוד 5 שנים, 90% מחלות האורטיק ולב הולכים לתאווי. אני אומר את זה לא in order to tease you, אלא כעצה, תקשיב למה שאמר צ'ארלס דרווין. It is not the strongest of the species that survive, not the most intelligent, but rather the one that is most responsive to changes. ואני אומר את זה, כי כדאי שתעבור לעשות מה שהחתיך ההורס הזה נמצא פה לידי, לעשות תאווי, ולמרות האופיניאנס ולמרות הכיוונים הלגמרי שונים, אנחנו עדיין נשאר חברים. תודה לכם על ההזמנה.